אז כמו שאתם רואים בעולם תמיד יש איזשהו הפתעות, אז עד שאפרת מכינה אתם, כמו שארז אמר, צריכים בן אדם אובססיבי כדי להכניס שינוי לארגון, אז אתם עכשיו תראו שני נשים אובססיביות, כל אחד בתחום שלה, ואנחנו כן מקוות לעשות שינוי. איך אני נראית, בסדר? כל השיער שלי מסתדר פה עם המדונה? טוב, אז מה שלומכם? היה לנו יום קצת עמוס, אבל היה לנו דברים כיפים, ואנחנו מאוד מאוד שמחות ומתרגשות להיות איתכם כאן היום, ואנחנו רוצות לדבר איתכם על נושא שנשמע כמו כל דבר, יותר סקסי באנגלית, והוא Infusing Security Awareness into Product Agile Management, או בעברית, החדרת נושא הסקיוריטי לתודעת ניהול מוצר אג'ילי. תחליטו אתם איך זה נשמע יותר טוב. אז האמת היא, זה נושא מאוד מאוד חם, שמדברים עליו היום כמעט בכל ועידת אג'ייל ובכל ועידת סקיוריטי בעולם כולו. אז למה אנחנו בכל זאת כאן עומדים בפניכם שוב עם הנושא הזה היום? שאלה מצוינת. אני חושבת שזה בגלל האנשים שעדיין חושבים שסקיוריטי מעט ריצה מהירה של צוותי אג'ייל. או שאפילו סקיוריטי עוצר זה דליברי טרייד של הריליזם של הצוות אג'ילי. האם זה באמת נכון? האם סקיוריטי ואג'ייל זה כמו שמן ומים שלא ניתנים לערבוב? אז אנחנו מאמינות שלא. אנחנו חושבות שאג'ייל וסקיוריטי הם באותו צד, ואם עובדים ביחד, משתפים פעולה, מגבים אחד את השני, ומבינים לעומק את החוזקות והחולשות של כל אחד מהצדדים, אפשר לנצח. אז מי אנחנו ולמה אנחנו עומדות פה היום? קודם כל, כדי להמחיש לכם שמנהל מצר ואיש סקיוריטי כן יכולים לעבוד ביחד. בעיקר כשיש להם מטרה משותפת, והמטרה שלנו היום זה לחלוק מהידע ומניסיון שלנו. הניסיון שלנו אנחנו צברנו בהרבה שנים שעבדנו ביחד, והחיבור הזה יצא כל כך טוב שאנחנו לא הצלחנו להתפרט אפילו כשאנחנו עכשיו בחברות שונות. אז אנחנו ממשיכים את המסע שלנו של הקידום סקיוריטי בעולם אג'ילי. אז בעצם אלנה מייצגת צד הסקיוריטי בצוות שלנו. היא מביאה איתה הרבה מאוד שנות ניסיון, הן מעולם הסקיוריטי והן מעולם התוכנה. היא מכירה את עולם התוכנה מבפנים, כך שהיא עברה תפקידים של מתכנתת, ארכיטקטית מערכת, מובילה טכנית, ובסוף התפקיד שבו היא מכהנת היום כמובילת סקיוריטי אפליקטיבי במיקרופוקוס בחמש שנים האחרונות. ואפרת מייצגת את הצד של הניהול של המצר. היא אחראית על התקציב, על הרוטמפ, על ההגדרת ותעדוף של הפיצ'רים. יש לאפרת ניסיון רב גם בפיתוח תוכנה, גם בניהול מצרים ופרויקטים. חוץ מזה, כבר הרבה שנים אפרת מטיפה לנו את האג'ייל, והיום היא יועצת אג'ייל באג'ימה. אג'ימה, תודה רבה לאג'ימה, שהביאו לנו את הכנס המקסים הזה. וכמו שאתם יודעים, היום אנחנו עוסקים בפאטרנס ואנטי-פאטרנס. אז קודם כל בואו נבין מה זה אנטי-פאטרן. אז המושג בוויקיפדיה אומר את זה. אנטי-פאטרן זה בעצם תגובה נפוצה לבעיה חוזרת שהינה לא אפקטיבית ומסתכנת בתוצאות לא פרודוקטיביות. אז אנחנו מאמינות שלדחות את הפן הסקיוריטי לשלבים מאוחרים בזמן הפיתוח זה בדיוק אנטי-פאטרן. ומהאנטי-פאטרן הזה אנחנו חייבים להימנע. והשיטה הזו של המנהלי מצר לדחות את הפן הזו היא בדיוק לא יעילה ועלולה לפגוע בתוצאה רצויה. עדיין יש הרבה חברות שמתייחסות לסקיוריטי באופן ריאקטיבי. זה אומר לאחר משהו קרה. זה מזכיר לי מהמצב הבא, אתם באים לאיזושהי חברת בנייה, ולא אכפת להם מהשריפות. הם אומרים להם, יש לנו מחלקת מכבי אש, תתקשרו עליהם כשתפרוץ שריפה. נשמע לא טוב, נכון? אז איך אנחנו נוכל לשבור את האנטי-פאטרן הזה? אז מצוין שאת שואלת. מושג שיפט לפט, מישהו מכיר? מושג שיפט לפט, אז זה מושג שבעצם מדברים עליו המון היום גם בעולם הג'ילי וגם בעולם הסקיוריטי, והמשמעות שלו היא שאם נשים את המוצר על ציר הזמן, אז בעצם המצב שאלנה מתארת נראה כך. סקיוריטי בסוף. המטרה שלנו היא להכניס את האלמנטים של הסקיוריטי יותר מוקדם בתהליך, כלומר, שמאלה בציר הזמן. שיפט, לפט. ואם נחזור לדוגמה של השריפה מקודם, של הבניין הבוער מקודם, אז זה אומר שאנחנו צריכים להכניס את דרישות מיגון השריפה עוד לפני שהאדריכל מסרטט אפילו את השרטוט הראשון. למה? כי זה יכול להשפיע לנו על בחירת חומרי הבניין, מיקום החלונות, מיקום מקורות המים, ואת זה אפילו האדריכל הכי טוב לא יכול לעשות בלי להתייעץ עם מומחי התוכן.
במקרה הזה, מכבי האש. עוד דבר שהשיפט לפט נותן לנו, זה לא רק להתחיל את התהליך של הסקיוריטי מוקדם, זה מאפשר לנו גם כיסוי מלא, coverage. מתחילים בהתחלה, עושים את זה לאורך כל תהליך הפיתוח, ומסיימים בסוף. אז אם נחזור לעולם שלנו, בעצם שחקני המפתח הם האדריכל ומכבי האש. אז אם כבר זיהינו את שחקני המפתח, בואו נשחק קצת. אני יודעת, אנחנו נבנה בניין מלגו. אז זהו שלא. משחקי הכס, מכירים? אחת הסדרות המוצלחות והמקורות ביותר בעולם. מי כאן מעריץ שרוף כמוני? ומי כאן לא יודע בכלל על מה אני מדברת? דברו בהפסקה, אחלה בסיס למינגלינג. ואני רוצה בעצם לספר לכם איך הכל התחיל. אולי שמעתם, גם אם אתם לא מכירים את הסדרה, שפוליטיקאי מסוים לאחרונה התבטא ואמר שסדרת משחקי הכס יכולה לשמש כאחלה מנואל ומדריך לפוליטיקאי המצוי ולפוליטיקה בכלל. ואנחנו חושבות שלא רק עבורם, גם עבורנו. וזה מחזיר אותי לאותו יום חמישי גשום, יושבת בבית בערב, פותחת הטלוויזיה, ועולה לו פרק 3 בעונה 7 של משחקי הכס. רשמתם? פרק 3, עונה 7. הסצנה הגאונית של המפגש הראשון בין ג'ון סנו ודיינריס. כך ההרצאה הזאת נולדה. המנהלת היקרה שלי, באתי להזהיר אותך שהסכנה האיומה מתקרבת. הצבא של חקרים מתקרב. הם עלולים לשדוד את כל הנתונים של כל הלקוחות שלנו. מה, זו סתם אגדה אורבנית. יש לנו פיירוול חזק כבר שנים ומעולם לא הייתה פריצה. תקשיבי לי, לא. אני ראיתי אותם במו עיניים. אני הייתי בבלקהאט, הכנס של החקרים, והם חקרים אמיתיים. יש לך 3 צוותי פיתוח מאוד חזקים. למה לא תשלחי אותם לתקן את כל החולשות שלנו? אז אולי יהיה לנו סיכוי. אני מבינה אותך, אבל יש פה תמונה גדולה יותר. אני קיבלתי את דוח גרדנר האחרון. המתחרים שלנו משתלטים על פלח השוק. זה שייך לנו. אם יש משהו שאני עושה עם 3 צוותי הפיתוח שלי, זה ללכת לפתח פיצ'רים חדשים, להחזיר לידינו את רביע מובילי השוק. אז אולי יעזור לך להגן על הלקוחות שלנו. לצערי כבר לא יהיה על מי להגן. איך המשחק? לאוסקר, לא? אז הבנתם, נכון? דיינריס, ג'ון סנו. ובעולם האמיתי, כמה אתם חושבים שהשיח הזה קורה בין מנהל המוצר לאנשי הסקיוריטי? כמה הוא נפוץ? נו, תזריקו. כמה? כמה פעמים בגרסה הוא קורה? אתם צודקים, שקט באולם, אף פעם, כמעט אף פעם לא קורה. וזה בגלל שהחומה הזאת היא לא בצפון הרחוק, אלא ממש כאן, בינינו. ואיך נשבור את החומה הזאת? אנחנו צריכים למצוא שפה משותפת, מחנה משותף עם מנהלי המוצר. ומה השפה שכל מנהלי המוצר מבינים? מה שפת האם של מנהלי המוצר? יכולים לנחש? איך? value, ובמילים אחרות? דליברי, מאוד. חסרה לי המילה. כסף, יפה מאוד. אז עכשיו ברצינות, מה המכנה המשותף בין ניהול מוצרים וסקיוריטי? את האמת, הרשימה היא מאוד ארוכה, אבל המילון המקוצר שלנו, שאנחנו כולם רוצים שהלקוחות שלנו יסמכו עלינו, תוך כדי בניית מוניטין יציב ואמין, ותוך כדי מקסום הרווחים לחברות שלנו. ומיותר לציין שאפשר לעשות את זה רק בעבודת צוות ויצירת תהליך משותף. אז איך אנחנו נקדים תרופה למכה? נכון שאתם לא מפחדים מזריקות, כי אנחנו עכשיו נזריק סקיוריטי לביטוח אג'ילי. אנחנו נגדיר את הנקודות ממשק, איפה אנחנו נדבר ביחד, נגדיר את התוכניות סקיוריטי, נעשה אליימנט של האקטיביטיז שלנו, נגדיר גבולות גזרה והתוצרים שלנו. גם אנחנו נגדיר סרימוניס, איפה איש סקיוריטי יכול להשתתף לסקרם גטרוגני, לצוות סקרם גטרוגני, ביחד לפתור את הבעיות. וכל הזה אנחנו נעשה ברוח אג'ילית, כדי לשמור על העקרונות של אג'ייל, ולא לשבור את הקצב מהיר של הספרינטים. אז בעצם בשביל לבצע את מה שאלנה כרגע אמרה, החלטנו לחלק את זה ל3 חלקים, כמו כל דבר בצבא. רצינו להכניס את הסקיוריטי להיות חלק בלתי נפרד בתהליך מחזור חיי המוצר. אז יצרנו 3 נקודות מפגש, שבהם יצרנו אינטגרציה בעצם בין התהליכים של שתי המחלקות, הן בפן הרליס והן בפן הספרינט. אז נתחיל.
הצ'קפוינט הראשון שלנו הוא הקיק-אוף או הפלנינג של הגרסה, או הפרי-פלנינג בספרינט. אז נכון שבסיינוף, בקיק-אוף של הגרסה אנחנו מדברים תמיד על הטיימליין, הקונטנט, הריליס קריטריה ולוקחים קומיטמנט. אז ברמת הטיימליין מה שנעשה, נסנכרן את פעילויות ה-PM עם פעולויות הסקיוריטי, ונוודא שיש לצוות הסקיוריטי זמן לתמוך בצוותים שלנו, בהקשר של סקיוריטי, בגרסה שלנו ובספרינטים שלנו. בהקשר של הקונטנט, נוודא שיש לנו איזשהו סקיוריטי בקט, זמן לצוותי הפיתוח, לתמוך בכל ענייני הסקיוריטי שעולים כבר מעכשיו, שאנחנו עוברים על התוכן של הגרסה הקרובה, או שעלו מגרסאות קודמות, או שמהניסיון שלנו עולים כל הזמן. זה אפגרייד של ספריות, הקשחה של רכיבים תשתיתיים, אלגוריתמים של אנקריפשנים מתקדמים, תמיכה בפנטריישן טסטס, כל מיני דברים כאלה שמגיעים מהסקיוריטי, וגם אגב, כשאנחנו מסתכלים על פיצ'רים שנראים לנו תמימים, לפעמים בהמשך אנחנו נראה, אני קצת רומזת לכם, שיש פיצ'רים שיש להם אלמנטים של סקיוריטי, אז נוודא שיש לנו זמן מוקצה עבור אנשי הפיתוח. ברמת הריליס קריטריה, אותו גייט שאנחנו מוודאים איתו שהגרסה מוכנה וירוקה ליציאה, נוודא שיש שם גם אלמנט של סקיוריטי. כלומר איזשהו גייט או גרייד שהולך בד בבד עם הריליס קריטריה של הגרסה. מבחינת עקרונות אג'ילים, השגנו עבודה משותפת, שיתוף פעולה ושקיפות מההתחלה, עבדנו כצוות, יצרנו שיח פתוח ועמוד, הגדלנו והגדרנו אחריות משותפת, ולבסוף גם הגדלנו את הסיכוי שלנו לגילוי מוקדם לנושאים כאלה ובכלל לניהול סיכונים. הצ'קפוינט השני הוא ב-ongoing, ב-implementation. כבר אנחנו מדברים כאן על הקונטנט ברמת ה-execution. בספרינטים בעצם אנחנו נדאג לכך שאנחנו מכניסים את אותו איש סקיוריטי בשתי רמות. אחד ברמת הפיצ'ר, כמו שטלי פה אמרה במיקרופוקוס, ה-MVP. כן, לא פיצ'רים גדולים, פיצ'רים רזים, MVP. אנחנו עושים פיצ'ר ריוויו. אגב, כולם עושים פה פיצ'ר ריוויו? גם אם זה לייטווייט, פיצ'ר ריוויו, עם ה-PO והצוות. לאותו פיצ'ר ריוויו אנחנו נכניס בעצם את אותו איש סקיוריטי, שככה יוכל לזהות ולוודא אם יש בפיצ'ר הזה אלמנטים של סקיוריטי, שאנחנו מן הסתם לא חשבנו עליהם. ככה אנחנו בעצם משיגים סוג של סקיוריטי ריוויו. המקום השני שנכניס את איש הסקיוריטי לתוך תהליך הפיתוח, הוא ממש ברמת ה-definition of done. ונכניס תהליך של secure code review. כמו שיש לנו code review רגיל, נכניס secure code review. כמו שאתם יודעים, secure code review אפשר לעשות בצורה ידנית, אבל יש היום כלים, טרנדים, נהדרים לעשות את זה גם באופן אוטומטי, כמו fortify וכדומה. ומבחינת עקרונות אג'ילים, גם פה יצרנו שיתוף פעולה חוצה ארגון בין הצוותים, וכמובן הגדלנו את מהירות התגובה שלנו לנושאים האלה. הצ'קפוינט השלישי שעשינו בו אינטגרציה ובו אנחנו נפגשים במהלך הפיתוח עם אנשי הסקיוריטי, הוא הסיינוף של הגרסה או הדמו ברמת הספרינט. אז נכון, בדמו אנחנו נפגשים עם ה-PO ומראים לו את התוצרים שלנו, מוודאים שעשינו הכל לפי הדרישות, אז גם לפה, כשזה רלוונטי, נזמין את אנשי הסקיוריטי לוודא שהתייחסנו לדרישות הסקיוריטי כראוי וכמו שצריך, וגם זאת הזדמנות נפלאה לתפוס דברים אם פספסנו אותם על הדרך. עוד אפשרות, הדמו יכול לשמש גם כטריינינג סשן לאותם אנשי סקיוריטי שאחר כך צריכים לעשות פנטריישן טסט וצריכים להכיר את המוצר מבפנים. ברמת הסיינאפ של הגרסה, אנחנו חוזרים ומוודאים את אותו ריליס קריטריה שהכנסנו בו אלמנטים של סקיוריטי, מוודאים שאותו סקיוריטי ריליס קריטריה עובר, ושבעצם צוות המוצר עמד בו. אחרת בעצם לא מוציאים את המוצר לא מאובטח לשוק. אז מבחינת פה העקרונות האג'ילים שענינו להם, זה שמרנו על הלקוח, והגענו קצת יותר קרוב למה שהוא צריך, הוצאנו מוצר מאובטח וכמובן עם איכות יותר גבוהה, ואולי על הדרך גם השגנו יתרון תחרותי. אז אנחנו ניתן לכם כמה דוגמאות שאנחנו צברנו באורך העבודה המשותפת שלנו. אז נתחיל מהקיק-אוף משותף. זה הצ'קפוינט מאוד חשוב. אם אתם הולכים להתאים את התהליך דומה בארגון שלכם, אנחנו מאוד ממליצות להתחיל מהצ'קפוינט הזאת. כי זה בדיוק המקום והזמן, איפה אנחנו מחליטים איזה פעולות סקיוריטי אנחנו נעשה, מה הריליס קריטריה שלנו, definition of done לפיצ'רים, ומה הדברים נוספים שאנחנו רוצים להוסיף מבחינת סקיוריטי. בארגון שלנו יש לנו מסמך שכל מנהל מוצר ממלא בהתחלת ריליס. אני לא יכולה להראות לך אותו במלואו, רק עכשיו למדתי משי איך אפשר לעשות טשטוש, אבל אני לקחתי פשוט חלקים. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים, לכל מוצר יש דירוג סקיוריטי, והריליס קריטריה הוא מאוד תלוי בדירוג שהמוצר מקבל. גם מה שאנחנו עושים, זה אנחנו מחליטים
איזה פעולות סקיוריטי אנחנו נעשה, ויש לנו פעולות חובה לפי הפוליסי שלנו, ויש פעולות שאנחנו יכולים להוסיף לריליס ספציפי הזה. אז נגיד, automation scanning, threat modeling ו-penetration זה החובה, אבל אפשר להוסיף איזשהו שדרוג של המערכות או איזושהי הקשחה של התשתיות. אז הצ'קפוינט השני הוא דיזיין ואימפלימנטציה. זה צ'קפוינט חוזר, ופה אנחנו מסתכלים על כל פיצ'ר ופיצ'ר ומחליטים האם יש לו אספקטים סקיוריטי שמשפיעים על המצב שלנו כולו. כמו שנגיד, למשל, יש לנו קבוצת פיתוח שמפתחת אפליקציה מובייל לאיזשהו ארגון פיננסי. כמה כאלה משהו דומה מפתחים פה? מה, אף אחד לא מפתח משהו עם גרפים וטבלאות ואיזשהו ריפורטים? אז אתם החלטתם להוסיף עוד כמה פיצ'רים, איזשהו דוח חדש, או גרף חדש, או אקספרט לאקסל. האם יש פה איזשהו אספקט עם סקיוריטי, מה אתם חושבים? מישהו חושב כן, מישהו חושב לא, כי התשובה היא מאוד תלויה בעובדה מי מסתכל על האפליקציה ואיך. אז בואו נסתכל כמה דוגמאות. קודם כל יש לנו את היוזר עם הטאבלט, עם האפליקציה שלנו. מה היוזר רואה? הוא רואה מקום איפה להכניס יוזר ועם פסוורד כדי לקבל מידע אישי שלו. הוא רואה טבלאות, הוא רואה גרפים שמייצגים את המידע. מה רואה את מתכנת? דברים מאוד פשוטים. מקום איפה הוא צריך לממש לוגין אקשן, מקום שאיפה הוא צריך לממש וידג'ט שמייצג את המידע, ואיזושהי שאילתה לדאטאבייס. מה רואה את ההאקר שרוצה לתקוף את האפליקציה? הוא רואה דברים ממש אחרים. הוא רואה מקום איפה הוא יכול לגנוב את הסשן שלכם. הוא גונב את הסשן של היוזר כדי להתחזות בו, כדי לכנוב את המידע שלו, כדי אפילו לעשות פעולות בשמו. או הוא רואה מקום איפה הוא יכול להכניס קרוסט סקריפטינג. זה אפשרות להפעיל איזשהו סקריפט זדוני בתוך הבראוזר שלכם, כדי לגרום אתכם, בלי להבין, לעבור לאיזשהו סייט זדוני, או לתת להאקר את הסשן שלכם. או אפילו SQL injection, שזה גישה ישרה לדאטאבייס. וזה הדלת פתוחה, פה הדלת פתוחה לגמרי. אם במקרים קודמים סכנה הייתה ליוזר בודד, פה פגיעים את כל היוזרים של המצב שלנו. אז מה אני רואה? אני רואה את המקומות איפה אני צריכה לכוון את הצוותי פיתוח, איך להגן על היוזר ועל המידע. אני אומרת, פה אתה צריך לממש Secure Session Management כדי למנוע Session Hijacking. ופה תשתמש ב-Input Validation ו-Output Sanitization כדי לנטרל את ה-Cross-Site Scripting. ופה תשתמש ב-Parameterized Query כמו אחד מהדרכים כדי למנוע SQL Injection. כל ההנחיות האלה הם נושא בפני עצמו. אני יכולה לדבר על זה שעות, אין לנו זמן על זה. זה קצת לתת לכם את החומר למחשבה, שדברים לא תמיד כמו שהם נראים. נכון, ובגלל זה בדיוק ה-PO וה-PM יכולים וצריכים לדאוג ל-Security Engagement של צוותי הפיתוח, בדיוק בצ'ק פוינט השני הזה, של האימפלמנטציה והפיתוח. נכון מאוד. ופה אנחנו חוזרים לצ'ק פוינט של הסיום, ל-Sign-off. וזה מקום איפה אנחנו מוודאים definition of done לפיצ'רים וסקיוריטי ריליס קריטריה לריליס כולו. זה בדיוק המקום איפה אנחנו לא נותנים לצאת החוצה לפיצ'ר ובצר לא מאובטח. בארגון שלנו יש מסמך שכל מנהל מצר ממלא בסוף הגרסה. אבל אני לא אראה לכם אותו. שוב את לא יכולה להראות להם? אפשר להרוג אותם אחר כך. טוב, בגלל שאני יודעת שאפרת תמיד מקיימת את ההבטחות, וחוץ מזה היא עובדת באג'ימש, אז יש לה גישה לרשימה של כל האנשים פה, אז אני אתן לכם דוגמה פחות מסוכנת. מחיים אמיתיים. נגיד בבית שלי, לבן שלי יש ריליס קריטריה. הוא לא יוצא מהבית בלי מפתח וטלפון. אז פעם, אני כששמעת את הצליל שדלת נפתחת, הייתי צועקת טלפון, מפתח. עכשיו לא. אחרי שפעם-פעמיים הוא נתקע בחוץ, מהבית, הוא הבין את הוויליו הדרישות שלי, ועכשיו אני שמעת אותו כשהוא יוצא מהבית. לקחתי פלאפון, מפתח, הלכתי ביי. אז המטרה שלנו, כמו שבן שלי לא יוצא מהבית, מהריליס קריטריה מופנם, המטרה שלנו, שכל צוות פיתוח יפנים, ייקח את האחריות, ולא יוצא מהדלת מהפעולות סקיוריטי נדרשות. וזה בדיוק הכוונה בשיפט לפט. ממש ממש מעניין. אבל מה הוויפים? מה? הוויפים. What's in it for me? מה יוצא לי מזה? אז מבחינת סקיוריטי אנחנו מקבלים משהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו מקבלים מידע.
ומידע הזו אנחנו מקבלים בזמן, מוקדם, ויש לנו זמן להעלות דרישות שלנו, אפילו אולי חובות מהריליזים קודמים. אז אנחנו מקבלים compliance ולכן זמן. אז גם מנהל המוצר מרוויח גילוי מוקדם, מה שמאפשר לו לתכנן בצורה אפקטיבית יותר, לתכנן תקציב טוב יותר, ולקחת גם קצת חישובים של עלות מול תועלת, ולהתחשב בסיכונים. עוד דבר מבחינת security, זה הדבר value פשוט אדיר. אנחנו מקבלים engagement. אנחנו הפכנו מנהל מצר לשגריר שלנו של security. זה אומר שיש לנו עכשיו דרך לליבם של צוותי פיתוח. וזו בדיוק המטרה של השיפט לפט. עכשיו גם הרווחנו עוד הרבה מאוד דברים לשני הצדדים, משותפים. כולם נשענים על ערכי האג'ייל. הרווחנו זמן, כמו שאלנה אמרה, בגלל שהכנסנו את צוותי הסקיוריטי מאוד מוקדם בתהליך, early detection. הרווחנו שיתוף פעולה, alignment, אישור קו, סוף סוף שיח פתוח ואמון. הרווחנו שקיפות וגמישות, כי שוב יצרנו נקודות ממשק בתהליך, ובאותו אופן שיפור מתמיד. הורדנו עבודה כפולה, הגדרנו והגדלנו אחריות משותפת, הגענו על הלקוח, ובסוף, זוכרים את השפה המשותפת של מנהלי המוצר? אז כן, חסכנו להם גם לא מעט כסף. אז נשאיר אתכם היום עם ציטוט מפי בנג'מין פרנקלין האגדי, שבעינינו ממש ממש מזקק את מהות השיפט לפט שאנחנו מוכירות כל כך ומעלות על במות בכל הסשנים שלנו. טיפה של מניעה שווה ים של מרפא. או יותר סקסי באנגלית, an ounce of prevention is worth a pound of cure. ואפילו יותר אם אנחנו נעבוד ביחד. תודה.